אני עושה התחלה לבלוג, אני רוכב עם המזדיין הזה. רצית לומר לאומה? אני רציתי לומר לאומה. חברים, אנחנו פה עם אביה. בוקר טוב לכולם, יש לנו פה יום יפה. איפה אנחנו? אנחנו פה בדירטים במשתלה. יש פה קרחים ואת שבו, גם שבו פה ושי עם הקומבינה. וכל הילדי אינדורו סלש אינדורו שלנו. כן, וכואב לי הראש, והנה ג'פרי דאמר. חבר'ה, יאיר לננברג, מה זה ולוג? today we got יאיר לננברג. הצגנו אותך אחי, הצגנו אותך. הנה ג'פרי הגיע גם. היידה. זה ולוג? שאלתי כמו אותה מירה. אני עושה רגע. בוודאי. טוב, השעה 6 בערב, 7:45, וכולם נחתו בקפליפ, ואני מרגיש אפס שאין לי בקפליפ. אני פורש. אתה ממש לא אפס, אתה הכי צורף בארץ. אני פורש. יא בן זונה! יא זין! זה מצולם חבר'ה, זה מצולם. שלום חבר'ה. What the fuck? القول قول الصواب كي تسترد المظالم ما دنسوا لي حمانا لو طوقا